היא יודעת את רגיל. לכן, אנחנו שמגיעים אלינו, אנחנו נותנים את הווייז. שיהיה, תבין? שנוכל לגבור. אז לכן, שזה תבינו שזה לא כואב. למה? שהם באים אלינו אחרי שטיפלו בהם, אז כולם חושבים, איך אתם עושים את זה בעצם בלי זריקות, בלי כאב? אז הנה, אני מגלה לכם, תראו, אנחנו גוזרים ברבע, רק הרבע העליון, או פה, או פה, איפה שכואב, זהו, זה הרעיון בעצם. ולא להיכנס עד כאן, אין מה להיכנס עד שם. אבל אם הציפור מחובר לאור בהתחלה, אז יש לך בעיה לחוב אותו. בדרך כלל, שאלה יפה, בדרך כלל הציפור לא מחוברת. ולמה? כי ברגע שהיא נוצרת מצב כזה, האופטימלי של הציפורן זה כאן, אמרנו שהיא דבר. ברגע שהיא נכנסת פה, שימו לב, יש פה רווח. היא לא דבוקה לבשר. כי זה לא החלק שלה, ניכנת. היא הפריעו לה פשוט. אתה מבין? אנחנו רגילים לגזור אותה. בגלל שהיא נכנסת, אי אפשר להגיד לגזור אותה, היא כבר נכנסת. ומתי אנחנו מסתכלים, ישראל, שיש בעיה סטפורן חודרני? אחרי 16 שעות שהרגל בתוך נעד. והרגל שהיא 16 שעות בתוך נעד, חבר'ה, אתם צריכים להבין. אם יש בעיה, אנחנו לא מגלים אותה מהר. מתי מגלים אותה? במקלחת. וואי, יש לי פה זה, מה אני רואה את זה? טוב, מחר אני אלך. מחר הוא עסוק טלפונים וזה, עוד 16 שעות עבור. 16 נגמר. זה כבר הציפורן ממשיכה. יש את הבעיה. אוקיי? לעומת זה ידיים. יש לנו אוויר, שמש, אור. אלא מזריקת המזון, תמיד יש איזו בעיה קטנה, אנחנו ישר מסתערים על זה ומסדרים אותו, נכון? אין בעיה. אבל ברגל, 16 שעות בפנים, חנוכה, חשוכה, נחה. מישהו יכול לדבר עם הרגל? היא נחנקת. היא לא יכולה, היא בתוך הרגל חם לה, היא מזיעה, חומציות. כל היום 16 שעות, אתה מוציא אותך איזה אוויר. אבל אנחנו עושים את זה רגיל כדרך אגב, זה לא. צריכים לחשוב. איך נטפח את הרגל, כי היא סוחבת לנו את הרגל. בואו נחשוב שבגיל 20 היינו, נניח, דוגמה, כן? 60 קילו, בסדר? 50 קילו. ובגיל 70, בגיל 30, 40, אנחנו כבר כמעט כפול. אוקיי? אבל הרגל לא השתנתה. מספר הנעל לא השתנה. אבל העומס כן השתנה. ולכן כל מה שקורה בתוך הנעל, תוך הרגל, צריך לשים לב לטפח את הרגל. זו המטרה. להכניס את המודעות לאנשים, לגברים במיוחד. עשו לי, גברים במיוחד. לטפח את הרגל. חשוב מאוד. אם זה קרמי, אם זה כל מיני, אתה יודע, כל מיני דברים, לאוורר. דבר ראשון, אתם אומרים, להגיע הביתה, על המקום. אם זה אפשרי, אני לא רואה, אני עושה את זה. אני אפילו שאני הולך, תשימו לב, יש לי סנדל פה, אתם רואים? שהוא נראה כמעט נעל יותר, אבל יש לו עברו. ובכל זאת אני מגיע הביתה, הנה אשתי עידה פה, אני מוריד את הנעל. כן, מעברה את הרגל. חשוב מאוד, שהרגל תהיה מוברר. מאוד. כי הזיעה מביאה חומציות, חומציות מביאה פטריה, פטרה. חיידקים. חיידקים, חיידקים כמובן שזה פטרה. אוקיי? אז אני אלך להביא את עכשיו את הקפיץ ואנחנו נעשה את זה. בסדר? מה? אתה מראה, אתה מראה מוכר. כן, קודם כל אני אעשה את זה. אני היום אתם תלמדו שני שיטות לציפורן חודרנית. כלומר כזה שהוא מאלחש. אמלה. אמלה או משהו. כבר שפסתי אותך. יש לך פה? יופי. אז יש כאלה שאנחנו עושים להם אמלה. שומע? יש ספרי טוב. אני צריך מנורה. מנורה? אני צריך מנורה. אתה, תקשיב, אנחנו נחליף, אני ואתה. אני צריך להגיע למנורה. מה שאנחנו עושים עכשיו בעצם, אנחנו עם זה, אנחנו הולכים לשים קפיץ מפה עד פה, לא מפה עד פה, אלא מפה עד פה. שני שליש, כן, שני שליש זה השליש העליון של הציפורן, אוקיי? ואנחנו בעצם רוצים לנקות את התעלה. יש פה שתי תעלות, פה ופה אחת. זה תעלות שבה יש שם אור, בדרך כלל, סוליד. יש שם אור, כן? אנחנו צריכים להכניס פה למקום הזה, רואים? קפיץ.
הקפיץ בא בצורה כזו, אני אביא את הקפיץ, אני אראה לכם. שנייה, אני אביא. שנייה, סוליק, עוד פעם אחת. זה בעצם, יש פה קפיצים, אתם רואים? כל מיני גודלים. איך הקפיץ בא? קפיץ בא בצורה כזו. יש כמה קפיצים, כל מיני גודלים, כל אחד צפון לפי הגודל שלו. אנחנו חייבים לקחת משהו ולהתאים אותו. נותנתי אותו. יש לך פה קפיצטה? קפיצטה? הנה. לא, לא לגעת בידיים. סודי. אני צריך פינצטה בדרך כלל, רינה. יש לי כמו מספריים שתופסות, מספריים שנסגרות. נפל לי אחד ברצפה. בוא שפוך פה אותה. לא, לא, לא נשפוך. אנחנו צריכים לבדוק את הגודל. איך? לא. זה אסור, זה פלדה. זה פלדה, אתה לא, זה לא... דוגמה בזה של השיניים, פעם עשיתי חותך קצת מה... זה יציקה, אתם רואים? תראו איך זה בעצם, איך זה בעצם, שימו לב, איך זה נראה. אתם שמים לב? זה נמתח, ושני החתיכות האלה יושבות פה, שני הצדדים. בסדר? אנחנו ניקח את המידה ונראה. מכאן. אם זה מתאים. יופי, זה מתאים. מצוין. אז יש לנו כבר את הגודל. בסדר? מכינים אותו. אז זה כל מה שיש. תראו את זה, תראו איזה הבדל. זה מישהו שיש לו ציפורן של פיל. או בת יענה. כן, של יין. לכן, יש כל מיני גודלים. חשוב מאוד שזה יהיה. רוב הגודלים של הציפורניים בדרך כלל, זה מאוד קצת יותר. לא הרבה. הגודל שראיתם זה דבר נדיר. כמעט ואין את זה. היה לי אריתראי אחד. אריתראי, כושי. שהיה לו ציפורן, באמת. משהו זה. זה היה קטן. זהו. תהיה רגוע עם הזה. תרפה. בדיוק. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו רוצים להכניס את הקפיץ הזה, אתם רואים את השפיץ הזה? פמפה. כן. נכניס אותו פה, מתחת. אבל אם אנחנו לא ננקה, שימו לב, אם אנחנו לא ננקה את האור שיש לו בפנים, או נניח, אפילו יכול להיות לכלוך קצת, כן? חייבים לנקות לו, ישראל זה חשוב מאוד שתראה, חייבים לנקות לו, וששזה יחדור, השפיץ ויתפוס את הציפורן. מה? לא שומע. כן, כן. קצת עמוק מדי, לא? לא הרבה, לא הרבה. חשוב מאוד. עד החצי שנה, זאת אומרת, מה אם אתה פעד כבר חצי שנה, עד חצי שנה לא היה קפיץ? זאת אומרת... מה? אף פעם, אף פעם משנה. לא, לא, קפיץ לא, חדש. פה אתם רואים? חייבים לנקות לו
עולה, מותר לכם לעשות לאישה, כי אתם, במקרה הזה, זה חירות. אז אין בעיה. אבל אנחנו, למשל, אשתי עושה פדיקור, משחות וזה, וזה, זה לנשים. אני לא אמצא את עצמי ועושה. אבל זה כן. אין בעיה, כן? שתדעו שאין בעיה. כמו שיניים כאילו גם. הלכתים. יש רק בעיה אחת קטנה, אם תשימו לב, הציפורן הולכת ככה וזאת ככה. זאת אומרת, זה הולך באלכסון. בדרך כלל זה תמיד חכו למצב שהיא תהיה ישרה. מקביל. לא בצורה כזו. כי ברגע בצורה כזו היא יכולה לברוח החוצה. אוקיי? הלאה, יש לכם מזל לב. דווקא על זה נפל לכם. נכון, אז זה לא עם תוכנן, אתה יודע? שהם יראו, אבל כשבאת, פתאום זה מזיק לי הרעיון. מה זה? הייתי חלש. לא הבנתי. הרגשתי פה חלש, יכול להיות שנשארת את זה. מה הרגשת? קצת. עכשיו, פה. כן, טיפה. לא. לא שום מילה יותר מוכן. בדיוקה. ואיזה. פה אתה מרגיש, נכון? כן. כן. לגבי הלזר, ב-10 וחצי. סליחה, ב-10. אני באמצע הקורס. אני עושה באמצע, אני באמצע הדרכה. הלו? תרים אליי טלפון ב-9, אני אגיד לך, טוב? אתם רואים, יש פה, כמו שאמרתי, אנחנו מנקים בדרך עורמד, אני קורא לזה ארגזים, אופניים, כל מיני דברים שנוכל בעצם לנקות, שיהיה לבנות את הדרך. חשוב מאוד. ברגע שהדרך פנויה, אנחנו מרגשים. עכשיו, יש, אני אתנצל שהוא יקרא, יש לו מכשיר כזה שהוא... היא מאוד פתוחה. זאת אומרת, היא פתוחה, הזווית העגולה הזו, אתם רואים אותה? אני מכופף אותה קצת, מועך אותה, למה? כי אם אני אשים, הוא ידקור אותו. ואני צריך שיתפוס נטו את הציפורת, לא את הבשר. כן, ברגע שאתה רואה את העיגול הזה? למה כל אחד, העיגול הוא טוב שברגע שאתה מתאים למישהו, אבל רוב האנשים, אתה רואה, אני לוקח את זה, ומוריד פשוט מה... פשוט מועף אותו קצת, שימו לב, אתם רואים? כן, עשי זה לא עיגול כמעט שלם. כמעט שלם. שלא יהיה פתוח. שלא יהיה פתוח, בדיוק. הוא לא נשבע אף פעם? לא. זה פלדה. כן? יפה. עוד קצת. סגרנו אותו קצת, שמתי להם את העיגול? כן. רוזן, אתה במצב הכי טוב שיש. אתה רואה? כן, הוא רואה מצוין. כל הכבוד. אז אנחנו, ראית סולי? היה פה עיגול גדול, מאחנו אותו קצת. למה שאם נכניס את זה עכשיו, לא יקורנו את הבשר. בסדר? כמו זה נתפס? הוא נתפס כאן, בואו תראו. אני נכניס את זה ככה, בצורה כזו. מהצד. Ay, fun.